נולד לא שווים בעולם, כולנו נולד לא שווים, כולנו דושים בזדמנויות שוות, כולנו דושים בזדמנויות, כולנו, כולנו, כולנו שווים, כולנו ילדים של אלוהים. ילד אתיופי לא רוצים אותו בגן, מה הוא מבין? הוא רק ילד קטן, גננת משאירה את הילד בחוץ, הילד לבד פתאום מגיש לחוץ. ילד אתיופי פתאום מגיש לחוץ, פעם ראשונה פוגש בגזענות, מגיש חסר אונים כמו סוף העולם, כי הוא רוצה להיות בגן עם כולם. ילד אתיופי לא רוצים אותו ביום, אפילו בבית ספר אין לו מקום. מי זה אחראי על הפשע הזה? בואו ביחד נשים קץ לזה. כולנו נולדנו שווים בעולם, כולנו נולדנו שווים, כולנו דושים הזדמנויות שוות, כולנו דושים הזדמנויות, כולנו, כולנו, כולנו שווים, כולנו ילדים של אלוהים. Don't go, don't go! בטיפשות וכל כך הרבה רשעות, מה פתאום יש גזענות ביהדות? שירתתי את המדינה שלוש שנים, עכשיו אני מרגיש שאותי לא רוצים. קיבלתי תעודות שסיימתי לימודים, אבל אתיופים למקצוע לא מקבלים. עכשיו אני סבל מוביל רהטים, כדי מפרנס אישה וילדים. שכרתי לדירה בגטו מסכן, יש אנשים שלא רוצים אתיופי שכן. בפתח לסת מפריע צבע אורי, אלפי שנות ידעות ולא רוצים אותי. זה פשע, זה בושה, בארץ שלנו כל זה קורה עכשיו. כולנו נולדנו שווים בעולם, כולנו נולדנו שווים, כולנו דושים הזדמנויות שוות, כולנו דושים הזדמנויות, כולנו, כולנו, כולנו שווים, כולנו ילדים של אלוהים. כולנו, כולנו, כולנו שווים, כולנו ילדים של אלוהים. אתיופים, I and I love you. המאבק שלכם הוא המאבק של כולם. שחור לבן זה ממש לא העניין, וחשוב להבין שלנו זה אגר, לא לתת עוד מקום לגזענות מחר. אתיופים, רגע, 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 רגע. When I say Ethiopian, אתם חוזרים אליי. Ethiopian. למה אני לא שומע עמית? Ethiopian. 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 שמעתי אתכם, שקרתי לכם. All right. וואו, וואו, איזה שיר, חנה. וואו, מהמם. איזה שיר ענקי, אין, אני מת על רגל, ובמיוחד עכשיו יש לו את האומן הזה ששר את השיר. בואי תציג אותו, חנה. לגמרי, אז קוראים לו טוני ריי. הוא נולד בג'מייקה וגדל באנגליה. בשנת 68 הגיע לסיבוב חד פעמי בישראל, התאהב והחליט להשתקע פה. רק בשנת 78, לאחר ששמע קלטת של בוב מרלי, הבין שהרגע זו הנישה שלו. אני רוצה לספר לך שעד אז היו ניסיונות ממש מביכים בארץ לעשיית רגע, אבל טוני הגיע לארץ והוכיח שאפשר לעשות רגע ישראלי עם לעיתים כמו קוסקוס, חם, חב, שמנמנה ורמאים. בנוסף לזה הוא גם פתח מועדון רגע בשם הרסטה בתל אביב. כן, הוא מופיע מעל 20 שנה עם להקתו אמג'ה, ולצידו התארח העיתונאי וחוקר המוזיקה הישראלית מראשית שנות ה-30, דודי פטימר, שעשה את הביוגרפיה היחידה על טוני ריי. אז שלום! שלום! כל הכבוד דודי, כל הכבוד. הכל בסדר. מה שלומכם? טוב מאוד. תודה רבה שבאתם להתארח בתוכנית שלנו. בכיף. טוני, אני ברשותך אשאל אותך שאלה. אתה בכלל גדלת in England. כן, כן. למה בחרת להגר לישראל?
אני פגשתי את סבן, חיים סבן, איזה מארגן שהוא באמריקה עכשיו, בלונדון. אז חשבנו, היינו מופיעים בשוויצריה, והיה לנו איזה 3 חודשים ככה הפסקה, אז אמרנו, נלך לתל אביב, לא ידענו שזה ישראל בכלל. אני חשבתי, חשבנו שאנחנו באים לתל אביב ושיהיה גמלים ונעליים התנכיות האלה, ופתאום אחד אמר, you know where תל אביב is? It's in Israel. אז התחלנו לשקשק. אז בקיצור, באנו לפה, ואחרי זה 3 חודשים, לא אהבנו את זה בכלל. סנינו את זה אפילו. אז רצינו לברוח, החוזה ייגמר, ופתאום פגשנו איזה תימני, אז הוא שאל, איך אתם אוהבים ישראל? No, we don't love it. Why? אז סיפרנו שכל הזמן אנשים עצבנים פה וצועקים ועם הידיים וכל הדברים האלה. אז הוא אומר, לא, זה סתם רוח, כן? אז הוא לקח אותנו לבית שלו, ואכלנו שם חומוס וטחינה, ושתינו ברנדי 777 ו84, ואז התחלנו לאהוב את ישראל, וממש היה קשה לעזוב. Okay. כל פעם היינו בחזרנו לשוויצריה, אבל היה שם איזה מגנית מושך אותנו בחזרה לישראל, אז ברחנו מחוזה וחזרנו בשנת 70. יפה, אז השתחררנו מהחוזה ו... כן, לא ברחנו. ובגלל זה אתה גם בוחר לשיר הרבה בעברית, כאילו? לא, תשמע, עברית זה שפה קשה מאוד. אז עכשיו אמרנו, וזה אחד מהסיבה שחזרנו לאירופה בגלל, אמרנו שאז הייתי מנגן בס, גיטרה בס, ואני הייתי שר, אני הייתי להגיד לכולם איך לשיר, אז יום אחד אז אמר, שם שלו רויאל, הוא אומר, go and do it yourself. מה שאני אומר לעשות, הוא אומר שאני אעשה, כן? אז התחלתי לשיר, זהו, אז זה. שאלתם שאלה אחרי, אני עניתי משהו אחר, לא חשוב. זה בסדר, אפשר להגיד פה הכל. אני ממש לא יכול בלי ישראל. אתה לא יכול בלי ישראל, כן, גם אנחנו. אני רוצה לשאול עכשיו שאלה את דודי. כשדיברתי איתו המון עליך, אני לא יודעת אם אתה יודע, ריחלתי המון עליך. סיפרנו עליך יותר ממה שאתה יודע על עצמך, טוני. ואני שאלתי אותו, לא, סליחה, הוא אמר לי שלדעתו, טוני ריי, שהיה כוכב מאוד גדול בשנות ה-90. 80. טוני ריי לדעתו היום לא מקבל את הערכה לא הוא ראוי, בגלל ההתפתחות של הרגטון בארץ, משהו כזה. אתה יכול להכין? בגלל שהיום דבר ראשון... נוטים להזניח קצת אמנים ותיקים, לאו דווקא טוני. לאו דווקא טוני, באמת אנחנו עדים בתקשורת לאחרונה על כל ה... וטוני למעשה, כפי שציינתי לך בשיחה, הוא היה חלוץ הרגעי, הוא היה הראשון שהביא את הרגעי לארץ. לפני זה היו ניסיונות כושלים, כמו האריות או רמי פורטיס, אבל טוני היה זה שהביא את הרגעי השורשי, האמיתי, בסגנון בוב מרלי נגיד, והוא עשה את זה בעברית, והוא הראשון גם שהעז לעשות שיר מחאה, שירי מחאה, שזה היה לא נהוג אז. ולכן הוא זכה להצלחה מסחרת. היום הוא גם מוציא שירים וממש יפים, ממש קליטים כמו פעם, אבל התקשורת קצת יותר נוטה לכיוון הרגטון, שזה כמו חיקוי, אפשר להגיד, של הרגל, לא טוני? כן, זה דנסול, אנחנו קוראים את זה. זה כאילו הראפ של הרגל, כן? וזהו, אנשים אוהבים את הסגנון הזה, הכיוון הזה יותר, אבל אני לא יכול להחליף את האור שלי. אני אוהב רגל שורשי, אז אני... עדיין עושה. אני אוהב גם בשירים, אפילו שאני שר מחאה, כך אומרים, מחאה? כן. אני אוהב, אני מכניס טיפור יומור שם, כן? כן. אז זהו, אני ממש, אני חייב, אני עושה מה שאני עושה כל הזמן. אפילו את השיר הזה, מה השאלה, אני חושב שזה מצחיק. אבל אנשים מהרדיו מפחדים, ממש מפחדים. אנשים כמו גבי גזית, מה עושה, כן? אבל אני עושה הדברים האלה, ואני גם עושה שירים טיפה יותר עדין, ואני שאלתם עברית. אני לא רציתי לשיר בעברית, אבל התחלתי לשיר בעברית בגלל שרק
ככה להיכנס למשרד הפנים, כן, תקשורת, בדיוק. אז זהו. אז אני ממשיך. היה לי פעם ממש קשה לשיר, לבצע את המילים, עצי הצפצפות וכל הדברים האלה. היה לי ממש, הייתי וניתי, בגלל הייתי צומת על המילים, הייתי בזעף. אבל היום אני אוכל אותו חי. האמת שמה שמיוחד בטוני, כל פעם שאני מצלצל אליו בטלפון או פוגש אותו, תמיד הוא אומר לי, עבדתי על שיר חדש עם הקול המחוספס הזה, וישר מתחיל לשיר לי שיר שלם, כאילו בית, פזמון, ולא מפסיק. וכל פעם כאילו, באדם, כל יום יש לו שיר חדש שהוא ממציא, כותב בראש, כאילו, זה... יש לו כל יום שיר חדש בראש, ויש לו בפועל מועדון בשם הרסטה. היה לו. היה לו? כן, כן. הוא נסגר? לא נסגר, לא. אני מכרתי אותו. אבל אני עדיין מופיע שם. יש שם זמר... מה מיוחד בו במועדון? יש זמרים אתיופים שנותנים להם צ'אנס שם. מה זה אתיופים? מחוץ לארץ? אתיופים? לא, אתיופים של הארץ. ישראלים? ישראלים, כן. זמרים בחוץ לארץ, their bread is buttered, אז לא צריך. רק את הזמרים האתיופים הישראלים מופיעים שם, כמו גיטשו מלסה, ויש זמרת סבא, something, לא זוכר את השם השני, אבל מערכים שם זמרים בסוף השבוע. אז ממש... מה אתה חושב על האתיופים בארץ, על קהילת בית הישראל? אני חי איתם. אני, יש לך... יש לך איזה מסאג' לנו? אני, מסאג' אני רוצה להגיד לאתיופים, be positive and תהיה fighters, ממש fighters. לא, האתיופים בארץ הם... במיוחד את הוותיקים, הם טיפה לא אוהב לדחוף, ואתה מבין, הישראלים הם צועקים, והאתיופים הם לא כל כך ככה. הדילים, אבל... מה, אבל היה הפגנה בתל אביב. ברוך הבא. ברוך הבא. הגיע הזמן. ברוך הבא. אני הייתי באיזה הפגנה בנתניה, אז אחד, איזה אתיופי בא אליי, הוא אומר, תשמע, אתה צריך לכתוב לנו שיר. אז כתבתי שיר, ילד אתיופי, לא רוצים אותו בגן. בגן, נכון. יס, יס, אז ממש, זה נתן, הבן שלי, הוא שמע את זה, אז איך הוא בכה ממש, בגלל, רציתי שיהיה קלית כזאת, אבל המסר, להעביר את המסר, אז זהו. אני רוצה שהאתיופים נהיה יותר לדחוף, לדחוף ב... לא ב... כן. כן, לדחוף בשביל להגיע. בצורה לגיטימית. אינטליגנטי. בדיוק. כן, זה מה שחסר. והאתיופים שבאים למועדונים היום, זה לא כמו שהיה פעם, פעם היה למועדון ג'מייקה, מכרת את זה לפסיל, אז שם היה מכות, רצח ובלגן, היה מפחיד, ממש. אבל היום... היום... יותר רגוע, בגלל האתיופים היום הם נהיה ישראלים. נכון. אז הם, אני, יש לי, מגיע הביתה לאישה וילדים ולהביא מזכורת, אם לא, אישה זורק אותי החוצה. אם אני עושה שטויות. אז זהו, זה, האתיופים זה אחר היום. זה לא כמו היה פעם. זה לא כמו פעם. האמת שמה שמגניב בקהילה האתיופית, אני אומר לך כצבר ישראלי, זה שאני רואה שהם כל כך משמרים את המסורת שלהם, כל כך אוהבים את המוזיקה שלהם. היה לי פעם בעבודה איזה חבר אתיופי, הביא לי קסטה של, קסטה, דיסק של טדי, נכון לזמר כזה? טדי אפרו. טדי אפרו. ווואו, זה כאילו העיף לי את הפנים, זה אשכרה מוזיקה מצוינת, אז זה ממש... טדי אפרו הוא נוגע הרבה ברגע, הרבה מוטיפים של רגע במוזיקה שלו, אז אנשים אוהבים אותו. אפילו בג'ומייקה. אתה שרת באמרית פעם? לא, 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 זה קשה לי. You should. אבל אתה מוצא דמיון בין המוזיקה האמרית, מוזיקה האמרית לבין רגע, נגיד, יש קצת דמיון, אתה... יש. הכלים פחות יותר דמיון. כמו אמרתי, במיוחד את טדי, הוא נוגע הרבה בכיוון ג'ומייקה, איך הג'ומייקה מנגלים. וגם יש ששמעני שיש הרבה ג'ומייקנים שם, אז אני בטוח שיש איזה פיוז'ן ככה, אז הרבה אינפלואנס. מבוב מרלי, גם הוא. איך הוא שיר, בוב מרלי? אני בטוח בזה. אבל יש את זה במוזיקה האמרית.
אבל במיוחד יש להם את ה... יש להם את ה... את הכל הדברים האלה ש... טוני ריי, דודי פטימר, תודה רבה לכם. אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה. איך אומרים, תודה, באמרת, אמא סגנה? אמא סגנה, לא. שהיא סלט פרמי. אז בנימה הזאת, חנה, הייתה תוכנית מעולה, כאילו מבחינתי לפחות, אני נהניתי. אנחנו נתפגש בשבוע הבא באותו מקום, באותה שעה. שימו לייק בפייסבוק של ערוץ ה-ITV, חנה, מילות תודה. כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, IETV, תכתבו לנו ביקורות, תשלחו לנו הודעות, אנחנו מקבלים את כל מה שיש לכם לומר. אם אתם מכירים איזה מישהו שיש עוסק בעשייה מעניינת, כמו מוזיקה, תרבות, חברה, הכל, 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 אנחנו פה מוכנים לתת את הבמה. אז צפו בנו ביום שני הבא, באותו מקום, באותה שעה, IETV, מדור הדור. היו לי בחורות, שמי לב, היו לי בחורות, הייתי פאפי פאפי, בבוקר עד חצות, היו לי בחורות, היו לי בחורות, קונדק, בולי כאן מתוקי, לך בגן אדיוט, הייתה לי בחורה טובה שומרת, חוק, בין שתיים לארבע לא ישנה ירוק, הייתה לי בחורה טובה שומרת, מגע, כל ערב רק אמרה לי, אל תיגע ואל תיגע, היו לי בחורות, היו לי בחורות, הייתי פאפי פאפי, מבוקר עד חצות, היו לי בחורות, היו לי בחורות, בולי כאן מתוקי, לך בכאן אדיוט. הייתה לי גם אישה, מלאה בנתונים, השאירה לי תמונה שלה על חיים אחרים, הייתה לי גם אחת, עשתה אותי גמד, אחלה גבר גבר, להיתי אף אחד. היו לי בחורות, היו לי בחורות, הייתי פאפי פאפי, מבוקר עד חצות. היו לי בחורות, היו לי בחורות, בולי כאן מתוקי, לך בכאן אדיוט. היום אני בטיים אוט, יש לי אהבה, כל בוקר מתעורר, אומר לי ג'ה תודה. בחורות, היו לי בחורות, הייתי פאפי פאפי, מבוקר עד חצות, היו לי בחורות, היו לי בחורות, בולי כאן מתוקי, לך מכאן אדיוט, הייתה לי בחורה טובה שומרת מגע, כל ערב רק אמרה לי, אל תיגע בי, אל תיגע, הייתה לי גם אישה, מלאה בנתונים, השאירה לי תמונה שלה, על חיים אחרים, היום אני בטיים אוט, יש לי אהבה, מתעורר, אומר לי ג'ה תודה אז יאללה ביי בננות אני לא בתמונה מהיום רק העיניים משתתפות בחגיגה היו לי בחורות, היו לי בחורות הייתי פאפי פאפי מבוקר עד חצות היו לי בחורות, היו לי בחורות בולי כאן מתוקי, לך בכאן אדיוט היו לי בחורות, היו לי בחורות הייתי פאפי פאפי מבוקר עד חצות